דימה. את. אני מאור שושן, מוזיקאי מאחורי הלעיתים הכי גדולים שאתם יכולים לחשוב עליהם. סיבת הסיבות. השיר. של יישאר ריבו, נכון. הלב שלי, לשוב הביתה, אחת ולתמיד, אל תעזבי ידיים, פשוטים עם עקיבא, יחפים עם יסמין מועלם, זכה בפרס אקום על הפקת השיר המושמע ביותר ברדיו ב-2022 של על סיבת הסיבות. בקיצור, הוא השיק אלבום משלו. מגיע לקדמת הבמה, והנה הוא כאן איתנו, בוקר טוב. בוקר טוב. מזל טוב, קודם כל שבאת, חיכינו לך כבר הרבה זמן לקדמת הבמה. אני חיכיתי גם. כן? מה זה, כמה להיטים לבן אדם אחד? תשמע, ואתה רק כל כך צעיר. אני גם חלק מהמערכה, זה כאילו... אבל נגעת בהמון להיטים. ברוך השם. להיטים. ואתה יודע, ואתה עוד... חייך עוד לפניך, ברוך השם. בעזרת השם. ולמה החלטת לעבור קדימה? אז זהו, אז לא, אני לא עובר, אני כאילו ממשיך, אני מאוד אוהב את האולפן, האולפן זה הבית שלי, ואני עובד שם עם אמנים מדהימים. וזה כמו עוד שלוחה מבחינתי, כאילו, ממשיך פשוט עוד איזה סניף. אבל אתה תהיה חייב להופיע, אתה תהיה חייב... כן. וואי, שוואי, אנחנו עובדים לאט, אני בן אדם של לאט לאט, בונה את הדברים בשקט. וכן, מתחיל קצת להשתעשע עם הרעיון הזה של במה, אבל תמיד האולפן, והעיקר לעשות מוזיקה טובה, כאילו, לעם ישראל, לא משנה מאיזה פוזיציה. והמוזיקה שלך, השירים שעכשיו כתבת, הם יותר שירי אמונה, יותר... השירים חד משמעית אמונה, אבל הם מאוד... בעצם כל החיים יצרתי ועשיתי מוזיקה, אבל לא היה לי מילים. תמיד שאלתי את עצמי מה אני רוצה להגיד לעולם, כאילו זה היה... מתי התחלת אז לכתוב? אז בדיוק מה שאני בא להגיד, שהבן הבכור שלי נולד לפני 3.5 שנים, אז פתאום המרוקאי שבי התעורר עם שקפרה וכל הברכות והאיחולים והתפילות, ופתאום נפתח לי איזה מעיין של, שהוא פתח לי אותו בעצם. כל ילד מביא ברכה. לא יודעים במה. בכל פה, במשהו זה יכול להיות בחומר, זה יכול להיות ברוח, זה יכול... משהו, כל ילד מביא משהו למשפחה. אני חושב שהשיפט של... איך אנחנו עושים בילדים, שאין לו הרבה ברכות. ופתאום שאתה נהיה אבא, זה שינוי מאוד גדול. ואז פתאום נולדו מלא שירים, נהיה רפרטואר לתינוק, וגם משהו בילד שבי התעורר פתאום, אז קיצר, יש איזה דיאלוג גם כאבא לבן ובן לאבא, משהו. מדהים. כן, ממש משפחתי. אז מה, אבל כן, אתה כבר כן הולך לשיר פה שיר, או לשמוע שיר שאתה יצרת, ואתה גם מבצע אותו. נכון, משהו בטקסטים האלה מאוד אישי, זאת אומרת, זה דברים שאתה אומר, אני חייב לגשת לזה, וגם אני נהנה מזה, אני אוהב את זה, וזה להרחיב את אזור הנוחות, גם להיות פה, אגב, זה... כן? כן, אני רגיל להיות באולפן, הממוזג, במלכות שלי. גם פה ממוזג, אבל אל תדאג, גם פה נעים. פה יש קצת לחץ. יש פה, יש לחץ. יש את אלמנט הלחץ, אבל בוא נשמע קצת, בוא נשמע. יאללה. בוא נשמע את השיר שלך. אשתי והילדים מאחורה, אגב, כאילו. הם חייבים. אין כמו... פתחו את הדבר הזה, כן. אין כמו לסנג'ר את המשפחה לבוא לעבוד איתך. איזה הסכם, שאיתי קצת. נכון, יפה, בוא נע. שמה אמר, שמה? מה אמר? זה מזכיר לי משהו אירי. זה בגלל הסרט, נון בית, אני אוהב אותך. יואו, איזה סרט. על איזה סרט בתורה. כן, יש איזה בחינה כזאת. בגלל זה זה תפס אותי. איזה כיף, וואו. וואי, איזה יופי. כן. שמע, בית היית שותף להרבה להיטים עצומים. מה הלהיט שאתה הכי גאה בו? קשה לי עם המילה להיט בכללי. אוקיי, שירים, משמעויות, דברים פנימיים שיוצאת החוצה. אני אוהב את כולם, באמת כאילו, הלב שלי זה שיר שאולי הוא איזה פייבוריט של ישי, וגם אל תעזבי ידיים. לא יודע, אוהב את כולם, יחפים, שיסמין מועלם זה שירים. יפה, ומה הראשון אמרת של ישי? הלב שלי. הלב שלי. שיר מדהים. זה מה ששמענו. הלב שלי נחצה לשניים. אני חושב שעדן ואני, ועוד חברה, אני לא אגיד את שמה שגם מוגד, היינו בבית שלנו, ואיש היה באיזשהו תורה איתנו, והוא השמיע לנו את השיר הזה של הרצלי. אני חייב להשמיע לכם שיר. שיר עוד שעוד, אני חושב, היינו הראשונים שלנו. זה רק אתם שזה עוד לא בחוץ, זה עוד לא... זה היה סקיצה. אגב, אני חושב שהוא ניגן את זה גם סתם, ואז אומר, אופה, הנה הדבר הבא, כבר הקלטתי את זה בצד, שמרתי את זה. ושמענו את זה. כן, והרגשתם שזה טוב? בחיי. כן, זה לא... ואגב, אתה מאחורה או אתה מקדימה? תואם את זה? אני, כן, בדיוק, אני תואם, בדיוק. אני אוהב לעשות מוזיקה ואני קשוב לבטן, כאילו, הולך עם מה שמרגיש לי. כן. אז האלבום כבר בחוץ? אלבום בחוץ, יש 8 שירים שהם כולם כאילו איזשהו, עם איזשהו קו וסיפור. מוזמנים לראות, לשמוע. איפה אפשר לשמוע? כל, איפה שרק אפשר, ספוטיפיי, יוטיוב, כן. מתי מנורה? מתי מנורה? מנורת לילה, בן.
גדול. אז בשביל למצוא אותך צריך לכתוב רק מאור שושן? כן. יפה. אז חפשו אותו, את מאור שושן. עכשיו. איזה כיף. תודה שהזמנתם אותי. תודה שבאת, אנחנו חכים לך. אתה רוצה לבוא עוד פעם, אתה יכול לבוא. יש לך שיר חדש, יש לך פה פינה קבועה. יש לך שיר, מה שאתה... כן, יש לך שיר חדש, אתה רוצה לבצע משהו פה, פה זה המקום הראשון שלך. אז לך עוד סיפור אחרון, וחשוב שתדע, ערוץ 14 זה בעצם המשך של ערוץ 20. כשהתחלנו בערוץ 20, עדן ואני התחלנו את התחילת הראשונה שלו, וגם כזה דבר עשינו הרבה שנים, זה לא משהו חדש. ושופענו שם, הראינו בחור, זמר צעיר חדש, שאנחנו הכרנו, הוא שמע, שבחור, הוא היה בחוץ, הכרנו, איש הריבו. ומי אתה, מה אתה עושה? ולא ידענו, ונכון, רעיון ראשון כזה... יש עוד אחד. יש עוד אחד, אבל רגע אישה הריבו, והוא דיבר איתנו, ואמרנו, בוא נה, זה הדבר, איש הזה יגיע רחוק. אפילו אנחנו שחלמנו בשבילו, לא חלמנו כל כך רחוק כמו שהוא הגיע. אגב, גם אני הרגשתי, שפגשתי אותו פעם ראשונה. כן, כן, מרגישים עליו. אז אנחנו עכשיו יש לנו מזל, אנחנו מביאים, יש לנו הרבה ילדים, יש לנו הרבה ברכה. אתה פה פעם ראשונה בתרחות שלנו? זהו. בוא ניפגש עוד 4 שנים, תגיד, פעם שהיינו? זה איזה עדן ועוד... תודה רבה. ותביא כרטיסים, אתה יודע, למשפחה, אנחנו תופסים שורה. כן, אולם. תודה רבה. בהצלחה, בהצלחה רבה. אמן, אמן.